היי דין, מה קורה? מה העניינים? הכל טוב, פספסנו משהו בתקציר? בקטנה. בקטנה. אני יודעת מה הבדיחה הזאת אומרת, אבל תסביר לצופים. טוב, בטח הצופים שמו לב שבכמה פרקים בסצנות מאוד דרמטיות, אמרתי בקטנה במקום בקטנה. אז זה היה בטעות, אבל זה התאים לדמות שלי, אז אני זורם על זה. אז בקטנה. לדעתי זה יתפוס. יאללה, נו. וגם אתה שם לב, אתה יודע, לדברים קטנים שאנשים אחרים לא שמים. נכון. נכון. ראינו את המסיבת פול מון, שחלק מהקאסט לא היה שם ולא לקח חלק, אז תספר קצת ג'וס מתאילנד. איך היה? מה עשיתם מאחורי הקלעים? מאחורי הקלעים? כשעבדנו, באמת עבדנו. כשהיה זמן חופשי, חגגנו. היה ממש כיף, כאילו, מסיבות וזה. כן, זה באמת היה ככה כמו שהיה נראה לנו בארץ? זה היה נראה אפילו, זה היה אפילו יותר טוב. אני אגיד לעונה הבאה. באמת, מאז שנפגשנו, עבר לא מעט זמן, כמעט 50 פרקים, וכמו שהדמות שלך עוברת תהפוכות, גם אתה במציאות, מעריצות, מעריצים, קשה ללכת בקניון וכל הדברים האלה? זה לא שזה קשה, שמי, מבקשים להצטלם איתי הרבה, מבקשים הרבה ברכות. תדעי לעשות כמה שיותר ברכות ביום, אבל גם משאיר זמן לעצמי, כי אם לא, אני לא אצא מהטלפון. טוב, אם כבר טלפון ורשתות חברתיות וכדומה, okay. ביקשנו מהגולשים שלנו לשאול אותך שאלות. אתה מוכן? יאללה. טוב, ליאל שואלת, אם הייתה לך אפשרות להתחלף עם שחקן בסדרה, היית מתחלף, ואם כן, עם מי? לא. חד אני משמעית. אני מת על הדמות שלי, מת על סיימון, על יובל, ויהיו עוד הפתעות. מירב שואלת, איך ההרגשה לשחק דמות כפולה, גם את סיימון וגם את יובל? כיף. זה ממש לקחת את הדמות, לפרק אותה, עבודה. עבדתי חודש לפני שהתחלנו לצלם, ממש יש לי מחברת מסודרת שבכל סצנה אני יודע מה אני עושה, באיזה שפה אני מדבר, מה הטון דיבור שלי, זה מאוד מעניין. זה לא קל לעבוד על שתי דמויות במקביל. זה לא קל, אבל זה כיף. עוד שאלה, מי החבר הכי טוב שלך על הסט? אתה לא חייב חבר, אתה יכול גם חברה. זה היה לי מאוד כיף לשחק עם אליסה. אני חושב שהיא הייתה בת זוג מעולה. כן, אתה בקשר? ברור, חברים טובים.